טוב, אז היוש. בואו להתרגל. אז בואו, תראו. את זה כזה הזמנתי משלי, זה מושלם, זה עובד. מי שרוצה או רוצה להזמין כזה, תדעו שזה עובד, רק אומרת. וכאילו נועלים את זה, ואז אפשר להיות בפלאפון בבריכה. אלא אני אצלם לכם סרטון מהבריכה, ואני אצלול לו. אולי. אז עכשיו, זה התיק שלי, ואני רוצה למלא אותו. יש פה מפתחות הבית, ויש בו שפתון. עכשיו, אני אשים קצת מהאודם, יש לו ריח מושלם, אוי, ריח מושלם. רק כאילו יחסית מאוד טבעי. יש לי כזאת תאורה, שהיא גם משען, היא טובה ברמות. ואת זה נשים גם בתיק. אם זה אומר לי הסוללה, ואני לא חושבת, ניקח מטען. אז עכשיו, אני יודעת שזה הסרטון הראשון שלי, אבל אני ממש מתרגשת. תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה סרטוני טוק בוקה. כאילו. אז אני אתמול סידרתי, ובמקום משחקים במגירה הזאת יש מלא דברים. אז אני לוקחת את זה, כזה שהוא כמה שאין מושלם בטירוף. ואני אכניס בו כמה מוצרים. פה וכדי החלפה לבריכה. את זה. איך תעביר את הטיפור שלי ונסיעות וכולי. גם הוא משל, עשיתי הזמנה ענקית. שנשתפרו באיכות שלהם של התוכנים. כאילו, פעם זה היה... מה? טוב, פעם זה היה ממש לא טוב. אז הזמנתי חדש, כי רציתי לראות שהם השתפרו או שלא. והם לא. והם השתפרו. כאילו, השתפרו ביחסית הרבה. זה גם הרבה יותר גדול ממה שזה היה, הזמנתי אותה מידה. זה הרבה יותר גדול. עכשיו פעם זה היה ממש קטן, כאילו, זה היה ככה וככה. אני זוכרת אולי לכם זה לא קרה, אולי זה הייתה רק לי. זה היה רק לי תקלה. אני לא רוצה ללכלך את זה עם מייקאפ. אז בשביל יש לי את הפקק. ואין לי תיק מיוחד לזה. אני רוצה שכל זה יתלכלך. טוב, זה עבש, ניקח את הסיכוי. ניקח קונסילר. לא אייליינר. קונסילר. זה הקונסילר, הוא גם מסקרה. אני יכולה לסקר. אין מה לעשות. נשים את השפתון הזה במייק. פה. אני רוצה לשים גם ברונזר. אני לא מוצאת אותו. הנה. אולי איך קוראים לזה? מספורה. סומק. שהוא מביוטי קר. מקבל שהוא גם מביוטי קר. ובקטנה לקחתי מברשת הסומק. כחייב. זו גם מברשת הסומק וגם לברונזר. ככה אני לא אראה
קצת מוזר. התיק שלי, ככה הוא נראה, לא כזה כבד. אני אקח אותו לפשוט וזה, כי אולי אני תעשה בחופש הגדול, שזה עכשיו. אז תקשיבו. עומד להיות פרפקט. אני לא אגלה לכם את היעד. אז זה התיק איפור. אני לוקחת גם אותו. את הנרתיק הזה אני לוקחת. יש פה קרם הגנה, משקפות, לפנים אני חייבת אותו. נשים את הכל בתיק הזה. אני כל יום שבת הולכת לבריכה, אבל היום אני מתרגשת משום מה. אני אכנס אליה. אז זה התיק שאני הולכת איתו ככה, שרוצים. יפה. קניתי אותו מטופטי. וזה. נשים גם פה. וואו. לא בטוחה שזה יכול להכיל את זה, כי שמתי את זה במידה יחסית קטנה. שמתי את זה במדיום אם אני לא טועה. ולא בלארג' כמו שהייתי צריכה. מה לעשות? ראיתי שכמה דברים ייכנסו לי. אז בואו תעזרו לי לבחור בגד ים. מי שרוצה סיור חד, שתגיד לי, אוי, שכחתי להביא את זה איתי. שכחתי ששמתי את זה בארון. אוקיי, ועכשיו, מה אני פה? איזה בגד ים, איזה בגד ים. טוב, בואו איתי לסלון. הכי קל לבחור מהסלון. זה חיוק מכוער. גם שכחתי את זה. למה אני שוכחת את זה? זה מעבר גם הוא מטופ 10. למה? ברמה נורמלית. רציתי בגיני אתמול, אבל אני אוותר. קח את זה. כמובן בלי החצאית. לקחתי את הבגד ים. לבש אותו. מי שרואה לנו גופייה, בגלל שאתמול שרציתי את הפיג'מה החדשה הזאת, אז הייתה ממש, ראו לי ככה, בואו תראו, ראו לי פה את כל זה, ואני לא רציתי, וגם אמא שלי לא רצתה. אז ככה, שמתי גופייה מתחת. עכשיו אני עושים את המעבר בפנים. לפני שאני אגמור את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואם הגעתם עד לפה, קומנט זה תגובה. פאנטס, מכנסיים. לא. זה אתה. סבבה? שיט ולקחתי בגדי החלפה. תכתבו בתגובות אתם או אתה וזה. מי שיודע יאללה. לקחתי את החולצה הזאת של סטיץ'. אוי, לקחתי משהו אחד פיצי. זה הבגדי החלפה שלי.
אני אעשה לכם גם ולוג סידור חדר ביוש.